על השולחן יש לי את כל משקאות האנרגיה האפשריים. והיום בסרטון אני הולך לשים את כולם ולשלב אותם למשקה אחד ענק. ובהמשך אני הולך לתת לאנשים לטעום את הדבר המדהים הזה שיצא פה ולשאול אותם כמה הם מדרגים את המשקה הנדיר הזה שאנחנו ניצור היום. אז כדי להתחיל את האתגר הזה אני חייב למצוא מכל שהוא מספיק גדול כדי להכיל את כל המשקאות האנרגיה שאני הולך להכניס בתוכו. אז הלכתי פה ליד הבית לקוקסטוק ומצאתי את המכל המושלם. שימו לב איזה יופי של מכל. טוב, אז השיקוי הענק והמטורף שלי הולך להיות גם מאנסטרים, אז אני הולך להביא עכשיו מאנסטר שבאו להביא לי מתנות, 8 פעמים שונים של מאנסטר, לא נראה מה הם הביאו לי, אני מת לדעת. אומייגאד, איזה שלל! וואו! כמה יש פה? 8? רגע, 9 פעמים. 9? כן. Let's go, 9 פעמים! חברים, אז הארגז הזה, אני הולך להגריל אותו עכשיו בהגרלה. פה למטה בתיאור יש לכם את כל הפרטים שאתם צריכים לדעת כדי לקבל את הארגז הזה. יש לנו את המאנסטר. יש לנו את המאנסטר! אבל תכלס זה הכי חשוב, אנחנו נפתח את כל המאנסטרים האלה עכשיו פה על השולחן. 9 סוגים שונים. טוב, בואו נתחיל לסדר את כל המאנסטרים. 9 המאנסטרים הראשונים מפה. אנחנו הולכים לחנות לקנות את כל שאר המשקאות בשביל השיקוי הענק שלנו. בואו נראה מה יש להם פה. וואי. נראה לי שאני מסודר. אני קונה את כל המאנסטר שיש לך פה. באהבה? יופי, אתה לא בשוק. יהיה יקר. 8, 9. כמה זה יוצא לי? 253. יש לנו את זה, אנחנו מוסיפים עכשיו ל9 מאנסטרים שהיו לפני את כל שאר המאנסטרים שקניתי עכשיו בחנות, ונראה כמה זה יוצא לנו. איזה יופי! כמה יש לנו פה, בוא נראה. 24 בקבוקים בינתיים. אני רוצה להגיע לפחות ל-29, כי הסרטון הזה הולך לעלות בדיוק ביום הולדת 29 שלי, אז בבקשה, תרשמו בתגובות מזל טוב לי. ביום היום הולדת שלי, אז אני רוצה שיהיה פה 29, ויש לנו עכשיו כרגע 24. לכן, אני עכשיו יורד לסופר, לעוד מקום שבו אני הולך לקנות עוד משקאות אנרגיה שאין פה. והאחרונים החביבים שלנו הם ג'וקר אחד סופר מוזר. יש לנו פה רדבול, אקסל, עוד אקסל ועוד רדבול בטעמים שונים. ואני הבאתי גם בן המס של אליט. כי זה עדיין משקה אנרגיה, לא? יש פה 113 מיליגרם קפאין במשקה. זה ממש נחמד. אז לא יודע כמה זה יהיה טעים. אולי נוסיף את זה למשקה הענק שלנו, כי אני בסופו של דבר כן רוצה שזה יהיה טעים. אז אנחנו נראה. בינתיים אני משאיר אותו פה, ואנחנו נשתמש בו. וכמובן גם שיש לנו את המכל המדהים שלנו, שהולך להיות כאן והולך להיות בתוכו. כל המשקאות אנרגיה האלה הולכים להיכנס לפה, וזה הולך להיות בתורף. אנחנו נתחיל קודם כל עם הטעמים שהם מוכרים ואהובים וכולנו מכירים אותם. בואו נתחיל עם המאנסטר הלבן, הקלאסי, הסקסי והיפה והמדהים, שאותו אני מאוד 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 אוהב ואני מדרג אותו מאוד גבוה. שמתי את הגלון המטורף הזה על משקל, וכל אחד מהקטנים והחמודים האלה צריך להיות 200-250 גרם בדיוק. בום! 250, שזה חצי מכל של מאנסטר, וניתן פה... לפני שאני מלא את כל המכל הזה, אני רוצה שתשבו לי פה למטה. עכשיו ברגע זה, איזה צבע אתם חושבים שהמכל הזה הולך להיות בסופו של דבר? איזה טעם הולך להיות לו? וכמה קפאין הולך להיות בכל המכל המטורף הזה? מפה אנחנו נעבור גם לקלאסי השני, למאנסטר הירוק. איזה יפה הוא, מאנסטר ירוק, וגם אותו אני מאוד מאוד אוהב, בטעם תפוח. יפה מאוד, למאנסטרים הבאים, ענבל שלי, חברה שלי בעצם, תטעם את האלה שהם עם סוכר? מה את לא אוהבת? תגידי להם. אני לא אוהבת מוגז. וואט. אני לא אוהבת שתייה. נוראית. שלא קפה. מפה אנחנו הולך לזירו הבא, שמכירה אותו טוב מאוד, וגם אני מכיר אותו טוב מאוד, זה את כמובן לא אוהבת. זה המאנסטר זירו, בטעם שהוא פעם היה, יש האומרים תרופה. שימו לב לצבע, ויש לוק. עוד אחד מוכר ואהוב, כולנו אוהבים, איך קוראים לו? זה האולטרה פיאסטה. עוד אחד מוכר ואהוב, אבל לא כל כך מוכר ואהוב, לא כל כך הרבה אנשים תאומים אותו, אולטרה ויולט, אנחנו עוברים עכשיו על כל הזירואים בינתיים. בואי נתאם אותו, אני לא זוכר את זה. זה נראה לי איזה 6 מתוך 10. טעים, וואי, זה גם לא כזה מוגז. זה נראה לי עצבע את הגלון בצבע, וואו, סגול. נקסט. ורוד, אבל הוא לא באמת ורוד. את זה אנחנו לא נתאם, כי זה מלא סוכר. זה אנחנו כן נתאם שאני ממש אוהב. זה בטעם אננס. קדימה. וואו, טעים. זה בדיוק הדבר כמו אולטרה פיאסטה, רק עם מלא, מלא, מלא סוכר. אוקיי, זה, רציתי ממש לטעום אותו. אפל פיצ'י, משהו כזה עם פיצ', אני ממש רוצה לטעום את זה, וזה גם זירו, ונראה לי זה מטורף.
וואו, אני שומר לי את החצי. חמוד עדין, ולא כזה מתוק. זה חבל לי לבזבז אותו, הוא ממש טוב. זה אין לי מושג מה זה, ווטרמלון, זה לא זירו. אני חושב שזה טעם של אבטיח. מפה אנחנו יוצאים עם אנרגיות. או, זה צובע, או, קבלו את הצבע. זה צובע לנו את המחל. כבר לאדום, מי שניחש אדום בינתיים צודק. זה אני לא מכיר, כמות סוכר גבוהה, כמובן. זה קטן משום מה. אורנג'. כל מה שלא זירו לא מעניין אותנו, אבל זה המוכר הביא לי בחינם, חמוד. טוב, עכשיו יש לנו אחד ממש מעניין, תראי איזה יופי. וואו. אין לי מושג מי זאת, אבל זה מלא קלוריות, כמובן, וזה כנראה אפל. יואו, זה צובע לנו ממש. את המיכל. לא זירו, לא מעניין. לא זירו, לא מעניין, אבל בריח מנגו וניל? וואו, יש פה וניל. אוו, זה כתום. מעניין כמה קלוריות יש בכל זה. טוב, בוא נעבור גם לאקסל. אקסל שלנו, המוכר והאהוב. והקטנצ'יק. רדבול. יש לנו רדבול. מה זה? בטעם מבטיח. אבל זה עם קלוריות. זה היה אכזרי. טוב, זה מאנסטר גם רגיל, אבל עם קלוריות, שזה לא כיף לנו, כל הקלוריות האלה. זה נראה כאילו זה מתמלא, אוי, אוי, אירור, למה אירור? אוי, זה נהיה כבד מדי. זה זירו. אופה. וואו! איזה צבע מהמם. זה, אין לי מושג מה זה, אבל אני רואה את זה מלא. יואו, זה צבע. נראה כימי. ממש כימי. פה אנחנו עוברים לרדבול הזירוי, שהוא ממש... ממש מטעים. ממש. זה מזעזע ברמות שאני ממליץ לכם פשוט להתרחק מזה, באמת. אמא! רגע, קרייסס! אמא. וואו, זה ממש כבד, what the fuck. אוקיי, את זה שמרתי לסוף. אבל זה לא מתאים בכלל למוגז הזה שיקנו פה. זה נראה הדבר היחיד שטעים בכל הדבר הזה. אקסל! עד שהם לא עובדים איתי, אני לא אומר מילה עליהם. אנרג'י ניטרו! נשארו לנו ארבעה אחרונים, אם הגעתם עד לפה בסרטון, זה הזמן שאתם נותנים סאב, בבקשה לערוץ ולייק לסרטון כדי לראות עוד סרטונים מטורפים כאלה והרבה יותר גדולים בהמשך. עכשיו אנחנו ממשיכים עם המאנסטר הזה, שהוא צבאי ומגניב. תראו איזה יפה הוא, כמות סוכר גבוהה. כמובן, וואו! צבע נדיר של קולה. עכשיו, שני אלה, אנחנו ניתן את שתיהם ביחד. אחד מהם זה לואיס המילטון, שהוא נהג פורמולה בכלל, ושאמרתי לאבא שלי שיש מאנסטר עליו, והוא ממש התלהב, כי אבא שלי אוהב פורמולה. שתיים אחרונים. Let's go. ולגולת הכותרת, לדבר הכי מוזר שאני הולך להוסיף פה, קפה נמס. זה ממש קפה, ואני אתן את זה לאימבל, ובינתיים אני אשים ממש נגיעה מזה, וזה הולך לצבוע פה הכל בקטע מגעיל, מכונה? איכס! לא, זה כבר הופך את זה לשיקוי, איכס. ואני יכול להכריז רשמית שסיימנו את המחאה, וואי, הוא כבד. ומי שניחש שהצבע יהיה חום, צדק. כמה שוקל? 8 קילו. 8 קילו, חבר'ה, 8 קילו. וואי, אף אחד לא יסכים לטעום מזה עכשיו שזה נראה ככה. זה נראה כמו משהו לא בריא. יאללה, מפה לחדק. עשינו את זה עם הגבס, כדי שנוכל להפתיע את כל החבר'ה בחדר כושר, ונראה איך הם הגיבו לדבר הזה. בינתיים קצת נשפך לי, ויש לנו הליכה ארוכה, אנחנו נגיע והכל יהיה בסדר. 20 minutes later. סוף סוף עשינו את זה, הגענו לחדק, ממש מסקרן אותי לדעת איך הם יגיבו על זה. ושימו לב, יש פה מיקס של כל המשקאות אנרגיה האפשריים, ואתה חייב לטעום את זה. יש לי טעם של נחשי גומי. מה? כמה אתה נותן את זה מחד עשר? וואי, זה כאילו איזה 5, כי אני לא אוהב נחשי גומי. וואו, אני חייב לתת לאנשים לטעום. וואלה, סבבה. כמה? זה כמו המאסטר, הלבן קצת. לבן? אני מתה לבן. הלבן מעולה, בבקשה. איתה מי חמודה. טעים? וואו, איזה פרצוף. זה לא נורא, זה לא נורא. בטעים? איזה מגזיר. היא לא אוהבת מוגה. אוקיי, הגרגירים, אני אגלה לכם מה המתכון הסודי. חוץ מכל המאסטרים וכל האקסלים וכל הרדבולים וכל זה, שמתי אליט, איך קוראים לזה? קפה. משקה אנרגיה, קפה נמס, בגלל זה קצת חלבי פה למעלה. חבר, אתה רוצה משקה אנרגיה סופר מטורף וטעים שהכנתי? הכנתי משקה אנרגיה ממלא משקאות אנרגיה מסוימים. רוצה לטעום? אתה רוצה לטעום? יאללה, תה. זה באמת לא, לא הייתי נותן רע לאנשים. כמה זה מכל על 10? באמת שזה טעים. יואו, אני בשוק, כמה? נראה לי 10. אז קח עוד, מה יש לך? תסיים את זה, אף אחד לא ישתה את זה. מה יש בזה? כל סוגי המאנסטר שיש. מה ניסית בכלל? ניסיתי את ה... לפני ששמתי אותם, את הזירואים. אבל למה אתה עושה נגיעה? מה, אתם כולם רוצים לראות נגיעה, בבקשה. זה טעים, וואו, בוא'נה, אני בשוק שעשיתי את זה, נשבע לכם. רגע, זה יהיה לי אימון טוב עכשיו כאילו? כנראה. וואו, זה ממש, זה כן תוסס מאוד. את רוצה לטעום משקה אנרגיה בחינם שאני הכנתי מטורף משהו נדיר? יאללה. יואו! איזה מלכת. אני צריך דירוג אבל כמה זה. אני נשם לך קצת כי יש בזה קצת סוכר. טעים ממש. טעים? מה? תקשיבי, זה טעים לאנשים. למה אתם טעים? זה לא אמור להיות טעים? כי שילבנו פה את כל המשקאות אנרגיה האפשריים באחד. אקסל כזה וייב. כן. וואו. תודה לך, יאללה, תרביצי באימון. תקשיבי טוב, אתה הולך לטעום עכשיו את המשקה הכי מטורף שתצא מהחיים שלך. תטעם, תגיד לי מה אתה חושב.
זה מלא משקאות אנרגיה ביחד משולבים. מרגיש שזה אנרגיה. מרגיש אנרגיה. מרגיש מתוק. כמה מ-10? יש איזה 8. זה העבודה הבאה שלי. איזה גבר. רוצה איתו משקה אנרגיה מיוחד שהרבבתי ועשיתי? למה לא, אחי? יאללה, תן. אני אתן לך קצת, כי אתה אחרי אימון כבר, אז אתה לא צריך באנרגיה. טעים? טוב. באמת? וואו! כי הרבבתי פה מלא משקאות אנרגיה ביחד. אפשר עוד איתך? בטח. מה? כך? אתה רוצה לטעום? משקה אנרגיה מיוחד שהרבבתי? בגז. טעים? יואו, איזה גבר. אני רוצה בבקשה שתטעמי את זה ותגידי לי מה את חושבת על זה. זה נראה קצת מוזר, אבל זה טעים. מה זה דבר? זה משקה אנרגיה מיוחד. למה זה כזה מתוק? מזכיר לי משהו, מה זה? איזה טעם זה? מה זה מזכיר לך? לא יודע, מלא טעמים. נחמד, טעים. טעים דווקא, אבל מלא סוכר. קצת סוכר, טוב לנו לפני אימון. טוב, אי אפשר להשאיר את זה יותר מדי זמן בקבלה, כי זה בכל זאת לא משהו ששותים אותו ביום-יום ברגיל. אז אני הולך לשים את זה פה בחוץ, בתל אביב, ונראה אם זה יישאר, כי בתל אביב מאוד אוהבים לקחת דברים כמו האופניים שלי. אז אנחנו נשאיר את זה פה בחוץ, עם הכוסות ביחד, ונראה כמה נשאר בסוף האימון שלנו, כי יש לנו אימון סופר חשוב היום. חברים, ספייס ירקון, תל אביב, זה כרגע פה, ליד הזבל, מוזמנים לבוא לראות. אני אשאיר את פה את הכוסות ליד, ואנחנו נלך לאימון. Let's go. טוב, אנחנו משאירים פתק, תכתבי משקה אנרגיה. מעט שון חלבון, מוזמנים לטעום. סלוטייפ ונדביק את זה יפה. Let's go! טוב, המשקה פה נמצא, אנחנו הולכים לעשות אימון ולראות אם הוא שרוד אחרי האימון. הפסקת אימון, let's go! תם לו אמון, ואנחנו עכשיו הולכים לראות אם זה נמצא פה ליד הפ... תקשיבו, אני נשבע לכם, סתכלו, זה לא פה, זה לא פה, גנבו לנו את זה, מישהו לקח את זה, מישהו פינה את זה, זה נמצא איפשהו ברחבי תל אביב, וזה לא פה. וואי, אז היה, ידעתי זה יקרה. תודה שצפיתם חברים, אוהבת לכם, תודה רבה. לכל מי שצפה בסרטון הזה, זה הזמן לשים סאב ולייק לסרטון. בבקשה, תעזרו לי לצמוח ולגדול ולהיות ענק, ונעשה עוד דברים מטורפים כאלה, ואם אתם רוצים לראות עוד דברים מטורפים כאלה, תרשמו לי פה למטה. תודה רבה שצפיתם חברים, אוהב אתכם, קהל שלום חלבון, הייתם נהדרים.